אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, נשים יחסים נדל"ן, בהגשת עורכת הדין והמאמנת ורד שיינבום הוצמן, ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, לצפייה והאזנה באתר, בפייסבוק וביישומון. ערב טוב, שבוע טוב. ערב טוב. 401 יום למלחמה, אבל אני מארחת היום אורחת מיוחדת, עורכת דין יעל ורד. ברוכה הבאה לרדיו החברתי. תודה, שמחה להתארח. ואני כל כך שמחה שאת פה, כי את 35 שנה עוסקת בתחום שבעיניי הוא לא רק חשוב אלא קדוש, דיני משפחה. ויש לך את הצד המגשר, שהוא כל כך נעים וידידותי גם במצבי קיצון, ואת האסטרטגיות בבית משפט שאת תספרי לנו עליהם, שאת כל כך עושה כשליחה ובמסירות רבה. אז רציתי לשאול אותך, איך בעצם הגעת להתחיל לבחור במקצוע הזה בדיני משפחה? סיפור ארוך. כי כשהייתי מאוד צעירה, למדתי באוניברסיטה, ובחרתי ללכת להוראה בבית ספר תיכון. ראיתי בזה שליחות, ראיתי בחינוך שליחות, בהכנה לבחינות בגרות, לחנך את בני הנוער, לפתוח להם דלת לחיים, עם כל הקשיים של גיל ההתבגרות. מאוד הצלחתי, הכשרתי גם מורים, לימדתי באוניברסיטה, ותמיד כנענה לי במחשבה, כי תמיד לימדתי, הגשתי לאזרחות, יחסים בינלאומיים, מדעי המדינה, תחום שאני מאוד אוהבת. גם עשיתי תואר שני, ויום אחד באמת במסע לפולין, שהוא מסע לפולין, הייתי בתיכון בעומר, ומסע לפולין עם 180 תלמידים, זה מסע לעצמך. וחזרתי מהמסע, והחלטתי היה לי עוד ילד מאוד מאוד קטן, בן 3, והחלטתי שאני כן הולכת ללמוד משפטים. מאוד אהבתי את הלימודים, מאוד השתתפתי בלימודים, לא מהנהדרות שלומדות, ובחרתי והתקבלתי, חשבתי שאני טובה והולכת לתחום באמת הפלילי, והייתי טובה. גם עשיתי את ההתמחות, התקבלתי להתמחות בפרקליטות, הייתי בפרקליטות דרום, וכשיצאתי שנה אחת בלבד, עבדתי בתחום הפלילי, הסתובבתי בבתי סוהר, ייצגתי, ועמדתי בפני נקודה שלא יכולתי יותר. כי עדיין אני עם ערכים שקשה לוותר עליהם. עם כל המקצוע ועם כל האהבה כמובן למקצוע. והחלטתי אחרי שנה ראשונה במקצוע שאני לא מסוגלת להגן על עבריינים, ואני רוצה לשנות תחום. התייעצתי עם חברה שהייתה בתחום של משפחה, והיא אמרה לי, יעל, זאת את. ובאמת אני 20 שנה בתחום של לייצג, לתמוך, ללוות אנשים במשבר הכי קשה שלהם בחיים, לפעמים אפילו יותר ממוות, שזה משבר של פרידה, משבר של גירושין, גם אם זה בהליך של גישור הוא מאוד קשה, אבל במיוחד שצד אחד בוחר מסיבות שלו, לא בכלל אפילו סיבה רציונלית, ותמיד אני אומרת בתהליך, אל תחפשו שכל, אל תחפשו היגיון, למה הוא עושה, ואנשים מחפשים באמת את המלחמות, וללוות את האנשים מהרגע הראשון שהם באים עם הראש למטה, אם זה גבר או אישה, ופשוט לצמוח ביחד, גם מהבחינה המשפטית וגם מהבחינה האישית. אז באמת אולי זאת ההזדמנות לתת עוד פעם, כי בתוכנית שלי אני מארחת הרבה בתחום המשפחה, לא רק עורכי דין, גם יועצים, גם מטפלים, כל מה שקשור למשפחה, להיטיב עם משפחות. אולי באמת זאת הזדמנות שלך לתת איזשהו מסר בטלוויזיה מומלך, זה עוד פעם להסביר לאנשים למה כל כך חשוב וכדאי לפנות בהליך של גישור. הליך גישור הוא הדבר החשוב ביותר, כי יש לי את האני מאמין של המשרד. ברוב המקרים, רוב הגירושים זה עם ילדים. אם זה מאוד צעירים, רכים בשנים, ועוד יותר קשה כשזה בגיל ההתבגרות, ואני אגלה גם כשיש ילדים בוגרים ונשואים, מאוד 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 קשה לכולם. ואנחנו צריכים להמשיך להיות גם כשנפרדים, גם כשהזוגיות נשברת, אנחנו צריכים להמשיך להיות משפחה. עוד 40, 50, 60 שנה, וללוות את הילדים האלה בכל השמחות בחיים, וגם כמובן בכל המשברים כהורים, כמשפחה. וברגע שאנחנו הולכים לכיוון של המלחמה, של המאבק, של הסכסוך, אין כמעט סיכוי
שלאחר מכן הזוג הזה, מה שנקרא, ישנס מותניים, יירגע ויהיה ביחד כי לא שוכחים. הם לא שוכחים מה עורכת דין עשתה ומה אמרה ומשטרות וצווים וכל הדברים שאחד מלכלך כמובן על השני. ולכן כשבאים לחדר הגישור ובאים ויושבים עם כל הקשיים, מזהים אינטרסים, מגיעים להסכמות, אתה רואה אחר כך שהילדים מרוויחים הורים והם עדיין נשמרים כיחידה של משפחה. בואי תתני לנו דוגמה על... דוגמה מהמשרד שלך על מקרה שהתחיל ברוח של מלחמה ונגמר בגישור. אני אומר, יש, איך אומרים, ואנשים לא כל כך מבינים. רוב המקרים, כמעט 95% מהמקרים שמתחילים במלחמות, בעורכי דין, בכתבי תביעות, בעליהום אחד גדול, אני מגלה סוד, בסופו של דבר, זה מסתיים בהסכם. זה תלוי. יש לאחד מצד שני לצערי, וכן, חבריי למקצוע בתחום הזה של משפחה, יש הרבה שלא רוצים שהזוג הזה יסיים בהליך של גישור ובהליך של הסכמות. מסיבות, איך אומרים, שאני לא רוצה למנות אותם פה. אבל לפעמים זה לא רק עורך הדין. עורך הדין באמת איתי ומשתף פעולה בהליך של הגישור, ואני אומרת, חבר'ה, אין על מה לריב. באמת, אנחנו יודעים בדיוק, או עם עורכי דין טובים, אנחנו יודעים בדיוק מה יצא בסופו של דבר בהליך המשפטי. אמנם הם יהרגו, ירצחו אחד את השני, אנחנו יודעים בסוף. ואז כשאני תמיד לוקחת תיק, אני מרימה טלפון. ואני אומרת לעורך דין השני, אנחנו ב5 דקות באמת יכולים לסגור הסכם. וגם כשזה עורך דין שמאמין כמוני, יש לו בעיה, ולפעמים גם לי יש בעיה עם הלקוחות שלי. שזה מאוד קשה, כי הכל מתנקז למשבר הזה של הגירושין. זה הילדות, זה האגו, זה האהבה, זה האכזבות, זה תסכולים, זה גורמים שונים אולי של חוסר אמון, ודברים, את כל החיים שלך ואת עצמך ואת הנפש שלך, אתה מביא כמובן למשבר הזה. ואתה מנסה באמת מאוד מאוד לשכנע, ויש כאלה שיש מה שנקרא כמה תחנות עד שאנחנו מגיעים להסכם. אז יש באמת... חלק, לא הרבה, אבל שבאמת מאמין לעורכי הדין באמת, ואנחנו עורכי הדין מצליחים להגיע להליך של גישור ולהסכם. יש כאלה, אין מה לעשות, שצריכים לקבל את התביעות. ואז יכול להיות שקצת הם באמת חושבים, רק רגע, מה אני הולך להפסיד, מה אני הולך להרוויח. יש כאלה שגם זה לא מרתיע אותם, כי הם צריכים משהו לאגו שלהם, לחוויה שלהם, ובעיקר, ואני רוצה באמת לדבר פה על הנושא הקשה והכאוב ביותר. אנחנו כאנשים מבוגרים, כשאנחנו נפרדים או מתגרשים, כולם היום אנשים חזקים, עובדים, איך אומרים, מוכשרים, מתפתחים. אי אפשר לפגוע אחד בשני. כן אפשר לפגוע בבטן הרכה של כל אחד מאיתנו. בבטן הרכה של כל אחד מאיתנו זה הילדים. אני חושבת שההליך של גירושים דרך בית משפט, גם מניסיון אישי שלי, זה מאוד פוגע בכל הצדדים, לא רק בילדים, גם במתגרשים עצמם. זה פוגע במתגרשים, אבל גם אם האדם חושב שהוא עושה משהו בחוכמה, כשהוא מגיש תביעה, בסופו של דבר הוא נפגע. אני עוד פעם אומרת, אין פה שום חוכמה, כי אתה רואה את האנשים בהליך, ואני מלווה אותם, אין רציונליזציה. היחידה שהיא רציונלית, ועם השכל ועם ההיגיון, ומנסה לנתב את כל ההליך, והבעיה הגדולה ביותר, שאנשים חושבים שהם יכולים לפגוע בצד השני, או להשיג איזשהם מטרות פיננסיות או אחרות, או לפגוע, איך אומרים, להרים את האגו שלהם, זה באמת דרך הפגיעה בילדים, וזה דבר נורא ביותר. ולכן אני אומרת, יש תחנות, מתי אנחנו באמת מצליחים, או יש כאלה שגם צריכים את הסתירת לחי של בית המשפט, את הדיון הראשון. ואז השופט באמת בחוכמתו, באמת בא ואומר, למה הגעתם לפה? על מה יש לכם לריב? הרי אתם יודעים, זה יהיה ככה, וזה יהיה ככה, וזה יהיה ככה. ואז אנחנו יוצאים החוצה, ובאמת מגיעים עם הסכם. יש את המקרים באמת שבהם, וזה העניין שאני באמת מתמחה בו, וזה העניין באמת של המאבקים הקשים, המלוכלכים, ולצערי יש אנשים
שאיך אומרים, גם בוחרים. הם גם פשוט גם בוחרים את אותם עורכי הדין. אפשר לנהל את המאבק, אפשר לנהל את הסכסוך המשפחתי, גם בבתי משפט, גם כשלא מסכימים על רכוש ועל דברים, ועל ילדים ודברים. אפשר. יש מקום, אני מאמינה שיש מקום להגינות, אבל יש אנשים שבוחרים באמת, איך אומרים, מין מצא את מינו, את אותם עורכי דין, ואז מה שנקרא, אין כללים, ומתחיל מאבק מאוד מכוער. ופה אני אומרת, במאבק הקשה הזה בכלל של הפרידה. אותו אדם שנמצא בבלבול הגדול ביותר, ואמרתי במשבר הגדול, הוא נותן בידיי, אותו הוא או היא, בעצם באים אליי ונותנים בידיים, אני הולכת לישון כל לילה, ואני מאוד אוהבת את מה שאני עושה, ואני רואה בזה שליחות. הם נותנים לי את כל החיים שלהם, את הילדים שלהם, קודם שזה הדבר היקר ביותר שיש להם, את כל הרכוש שלהם, כי הם לא יודעים ממה הם יצאו, ומה אני אצליח להשיג או לא להשיג בסופו של התהליך, ואת עצמם. את עצמם, את הנפש שלהם ואת עצמם בתהליך הזה, ואתה באמת מלווה מצד אחד איתם, ומצד שני מול הצד השני. כמובן גם מבחינה, אתה צריך להיות משפטן טוב, אתה צריך באמת את היכולת להופיע בבית המשפט, אתה צריך את היכולת של באמת, של המשא ומתן, כי תמיד, גם כשיש את המלחמות והחרחורי ריב, תמיד אנחנו מנסים בכל זאת תמיד לעשות איזושהי הפסקה. אני דיברתי על זה בעבר, וגם כתבתי על זה, וגם דיברתי על זה בלשכת עורכי הדין, שאני חושבת שהרבה אנשים שמגיעים לייעוץ לפני גירושים, מקבלים לפעמים ייעוץ, אני לא רוצה להגיד, לא רוצה לשפוט או לבקר, חס וחלילה, אני לא שופטת אף אחד. זאת אומרת שלפעמים אנשים שהם מגיעים בשיא המשבר שלהם, מקבלים ייעוץ שהוא לא תואם את המציאות. והרבה פעמים אני שומעת את המשפט, אתם עורכי הדין, אתם עורכי הדין, אתם עורכי הדין. אז פה זה המקום באמת להדגיש שאפשר להתגרש יפה. גירושים זה קשה מאוד, מצלק מאוד, אבל אפשר להתגרש יפה כשבאים ממקום של שלום ומשלימים עם זה שצריך להיפרד. אני יודעת, ועד ורד מה שנקרא באמת אכן מגשרת מעולה, אבל בהרבה מקרים צריך שניים. אוקיי, עכשיו... ואני רוצה לדבר, ואת צודקת לגבי הייעוץ. אם אנשים רוצים לדעת הייעוץ הנכון, אבל אצל עורך הדין, שהוא באמת בקיא במקצוע, ונותן לך אכן את הייעוץ הנכון, הוא זה שקובע כמעט לפעמים הרבה מאוד את כל התיק, ולא מישהו שמבטיח הרים, שאני שומעת, רחמנא ליצלן, מבטיח הרים וגבעות, כשזה בניגוד לחוק, בניגוד לפסיקה, בניגוד לאפילו כל אחד ברחוב שהיה נותן טענה אחרת, כי, איך אומרים, רוצים פה גם כמובן דברים אחרים, ואז אנשים באמת הולכים לאיבוד גם עודף מידע. יש הרבה מאוד עודף מידע בתחום. מידע. וגם אנשים מכניסים לתוך התקופה הכאובה הזאת, שלהם המון רעשים בחוץ, מדברים עם חברים שהתגרשו. אבל ורד, לכן אני אומרת... כל הרעש הזה, שלא מוסיף לשום דבר. אבל להתייעץ עם איש מקצוע, כי יש לך רכוש. יכול להיות שיש לך רכוש שהוא לפני הנישואים, יכול להיות שהוא בירושה. מה קורה עם הרכוש הזה שצברתם יחד? יש פה ילדים, יש עניינים, הרבה מאוד אנשים היום, אנחנו מדברים על הייטק, על מקצועות חופשיים, הרבה יותר אנשים, אנחנו מדברים על עניינים של באמת מוניטין, אופציות, פעם זה היה רק זכויות סוציאליות. היום יש לנו כבר דיבידנדים, ויש לנו כבר אופציות במקומות עבודה. איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו שומרים על זה, ולכן הייעוץ הזה לפני כן, ופעולות שביחד עם עורך הדין, בשלב הראשוני שצריך וחובה לעשות אותם, אחר כך כמובן יש לך מה שנקרא, אתה פחות במקום פגוע, ואתה במקום הרבה יותר טוב להתחיל את התהליך. נכון. אני מקווה באמת שהמקרים האלה יתרבו ושהגירושים כאילו שכבר מתגרשים, שלא יתגרשים, הלוואי ולא יהיו כל כך הרבה גירושים, אבל שיעשו בצורה נכונה. אבל קודם, לפני שהתחלנו את השידור, דיברנו על מקרים, שזה גם אחת ההתמחויות שלך, שיש מצבים שאין ברירה. חייבים בית משפט, חייבים יד יותר נוקשה, גם כשמדובר בדיני משפחה, גם כשמדובר בילדים, ואת הזכרת את התופעה שהרבה מאוד עורכי דין מדברים עליה בשנים האחרונות, בשנתיים האחרונות, הנרקסיזם. כן.
אני, איך אומרים, בשנים האחרונות עובדת גם עם נשים, וגם עם גברים, כי אנשים חושבים באמת, ואני פה באמת לא בהטיה של מגדר, לצערי אנשים חושבים שנרקסיסטים, כלומר אותו אחד עם השליטה המוחלטת בכלל בכל המאפייני התא המשפחתי, זאת מה שנקרא בהגדרה הרפואית, זאת הפרעת אישיות, ואנשים חושבים שבאמת זה מייחד רק גברים. מאוד לא. אני אספר שיש לי גם בצד השני, כשאני באה ואני מייצגת גברים, יש גם נשים שהן נרקסיסטיות, והשאלה היא באמת, במיוחד בניסויים שמרובי שנים, איך משתחררים? כי קשה. כלומר, מבחינת ההיגיון לבוא ולהשתחרר, כי זה לא רק להשתחרר פיזית, זה להשתחרר מאוד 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 בנפש, ואותו נרקסיסט בטוח בעצמו. עד הרגע האחרון יש הסכם ויש כבר גט והכל, שאותו אחד שרוצה להיפרד ממנו, הוא עדיין שלו והוא יחזור אליו, ואיך אנחנו, ומצד שני, אותו אחד שחי עם אותו נרקסיסט או נרקסיסטית, איך באמת משחררים אותם מאותו אחד, כי אנחנו רואים דפוסי חשיבה מאוד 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 קשים, שאני עובדת עם אנשים, ובעצם אותו אחד מן, אבל מה הוא יאמר ומה היא תגיד, ומה הוא יאמר ומה היא תגיד, אבל איך הם מעיזים ואיך מעיזים, ובאמת לאט לאט, וכן. כן, איך אומרים, אני אומרת שהפחד לא ינהל, צריך להעיז, וזה אפשר, ואם מי שמלווה אותך באמת נכון בתהליך, וזה אפשרי. ואני מגלה שבכל אחד מהאנשים או הגברים שהגיעו אליי, בגירושים הקשים האלה, ולכאורה הבלתי ניתנים שאפשר בכלל לעשות אותם, אנשים סחבו את המחשבה להתגרש שנים, שהקטליזטור לאותו הורה, שמגיע בסופו של דבר להתגרש, הוא מהילדים. אם זה נשים שבאות ואומרות, הבת שלי אמרה, אמא, די. והיא באה אישה ואומרת, אני לא רוצה שהבת שלי תגדל ותהיה אישה כמוני ותראה את מה שאני חובה. ומצד שני גם גברים. ואני רוצה גם לומר, כמו שאמרתי, שיש גם נשים נרקסיסטיות, יש גם גברים את הסימפטומים. אני המון שנים התנדבתי גם במקומות עם נשים חוות אלימות, שבאמת הסימפטומים באמת של אישה שהיא חובת אלימות שנים, הסימפטומים האלה אנחנו רואים אותם גם אצל גברים. בדיוק אנחנו רואים את זה אותו דבר. תני לנו דוגמה. דוגמה של אי אפשר, תמיד האופן השלילי אי אפשר ואי אפשר ואי אפשר ואי אפשר, והוא יעשה והוא יעשה, ואותו צד השני הוא זה שבעצם מנהל לכאורה את הליך הגירושים, מערים כמובן את כל הקשיים, פוגע באלימות מאוד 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 קשה, עדיין ממשיך להשפיל, להקנית, להקטין, ובעיקר בתקופה הזו, כי נרקסיסט פוגע לא רק בבן או בבת הזוג שלו. אין להם רחמים, אין שום אמפתיה כלפי הילדים. ובתקופה הזאת, באמת הוא מפנה, כי אותו בן זוג או בת זוג משתחררים, בורחים, כמו הטרף מהציפורניים, ובתקופה הזאת במי אפשר באמת לפגוע, זה באמת בילדים, ויש לי כמה דוגמאות. מה קורה לאותו נרקסיסט אחרי כמה שנים שהוא התגרש? הוא עובר, אנחנו כבר יודעים. הם עוברים, איך אומרים, יש עוד אישה אחרת, ועוד אישה אחרת, ועוד אישה אחרת, או עוד גבר אחר, ועוד גבר אחר, ואני, איך אומרים, קצת מה שנקרא במעקב, הם לא מטופלים, בודדים של 1 ל-100, שבאמת בעקבות התהליך הזה לוקחים את עצמם לידיים, ובאמת מטפלים. אפשר להגיד שהכוחניות הזאת של הנרקסיסטים, וגם את לא תקבלי שקל, אנחנו יודעים את זה. הכוחניות הזאת של הנרקסיסטים, הכוחניות שיושבת על עקשנות, היא בעצם פוגעת להם באושר שלהם, באושר באלף. הם לא מאושרים, כי הם כל הזמן צריכים, הקיום שלהם, זה באמת המלחמה, זה ההקטנה, זה לפגוע, כי יש להם בעיה, בביטחון העצמי שלהם, באגו שלהם. זה בכלל בעיה שקשורה לילדות שלהם. עוד, זאת הפרעת אישיות שהיא לא מטופלת, וגם בנושא שהצד השני, איך אומרים, הפחד הזה של הצד הרכושי הוא מאוד חשוב. אני חושבת שאחד המסרים שאני מנסה להעביר כל הזמן בנישה שלי, זה שמאוד חשוב לאנשים שמתגרשים עם ילדים לטפל בעצמם, כי יש את התופעה שנקראת העברה בין-דורית בגירושין. מאוד. והילדים שלנו, אני מדברת לא רק על הילדים שלי, אני מדברת על הילדים שלי המקסימים והמדהימים, ועל כל הילדים שמתארחים אצלי, אצל הילדים שלי בבית, שהילדים רואים, מרגישים וקולטים את כל מה שקורה בבית.
נכון, כי אני אומרת, אני אוסיף שנייה, לפעמים אנחנו רואים דורות, זה עובר בדור שעתוק, בדיוק כמו שהאבא או כמו שהאימא התנהגה, בדיוק אנחנו רואים את זה כמובן, אנחנו רואים את זה ההפך. אני מאמינה גם במשרד, כשמגיעים באמת מקרים, אני אפילו לפעמים, אולי כשמנסים להתחיל גישור, או רק צד אחד, באמת לקחת ולהקיף באיזושהי מערכת באמת טיפולית. כי בלי מערכת טיפולית, אפילו בשלב הראשון הבסיסי, איך מתחילים, מה אומרים לילדים? נכון. איך מעבירים להם את המסר שההורים כמובן נפרדים? כי הם עומדים על המזבח הזה יום-יום, ועומדים על המזבח יום-יום, כי כולם משתמשים בהם. אז זה מסר מאוד חשוב למתגרשים לטפל בעצמם, כדי שהילדים שלהם יגדלו בווייב יותר, באווירה יותר בריאה עם כל הקושי, כי יש להם מאוד קושי. סיפרה לי בדיוק, אני אומר, סליחה שאני מפריעה לך ורד, אבל בדיוק ביום חמישי, ועלו לי באמת דמעות בעיניים, שהגיעה אל האישה, והיא באה והיא אמרה, אחרי 20 שנה שהיא באמת מעזה להתגרש מגבר נרקסיסט חזק, והיא באה והיא אומרת שהבן שלה מאוד מאוד פגוע. והחברה שלה, הוא מאוד נפגע, והוא לא רוצה יותר ללכת ולפגוש את החברה שלה. אמרתי לה, מה קרה? מה היא עשתה? ואז היא אומרת, החברה פלטה במקרה פעם אחת באיזה שורה, ואמרה לילד, אתה בדיוק דומה לאבא שלך. ואז היא אומרת, הילד בא ואמר לה, כל הזמן, אמא, אני לא רוצה להיות כמו אבא, או אני לא רוצה להיות כמו אמא. וזאת האחריות שלנו. לפחות אם אנחנו לא מטפלים בעצמנו, אבל עוד פעם, זה הכל עניין של המודעות, וההכחשה עובדת שעות נוספות אצל כולם. הכחשה עובדת שעות נוספות אצל מי שמדחיק רגשות. הכחשה, הזדהות עובדת שעות נוספות אצל מי שמחובר לרגשות. בואי נדבר קצת על עוד תופעה, ואחר כך נעבור לנושא השני. בואי נדבר קצת על ניכור הורי. בואי נדבר קצת על ניכור הורי, שזה כבר, את יודעת, פעם זה היה בושה להגיד. פעם, לפני כמה שנים, אנשים היו מתביישים להגיד את המילה ניכור הורי. היום, לצערי הרב, בגלל הגירושים המרובים, זה כאילו, ההורים וילדים מתנתקים בגלל שההורים שלהם מתגרשים בלי שום סיבה הגיונית, ממשית, ומפנים גב לצד אחד. עכשיו, אני לא רוצה לדבר כרגע על המבוגרים, כי אני רוצה לדבר על הילדים. על הנזק שנגרם לילדים, שמכתיבים להם יום אחד, שהם לא בקשר עם אבא. זה לא ביום אחד, ורד. אני אומר לה, ואנשים גם חושבים שניכור הורי זה לכאורה אצל רמת אוכלוסייה מסוימת. לי היו 2 מקרים קשים של נשים, לא גברים, כי של ניכור הורי, כלפי הילדים, כלפי האבא. נשים מאוד משכילות, כל אחת עם תואר של דוקטור. כאשר התחלתי לזהות ולראות שבאמת הן מפעילות ניכור הורי, כלפי האב, ולאט לאט לנתק את הילד. אם זה במקרה אחד, שיש תינוקת, והתינוקת כבר בת 2 ו2.5, ואני אומרת לה, אבל למה את עדיין לא מפסיקה להניק אותה? והיא אמרה לי, לא, אם אני אפסיק להניק, אז היא תצטרך להיות עם אבא שלה, והיא תוכל גם ללכת ולישון אצלו. ואז את זה אני לא רוצה. והאח הגדול הבוגר יותר, שהוא היה ילד מאוד מאוד מחונן, היה בורח ונתלה על עצים ומה לא, אך ורק כדי לא לשבת ולהיכנס לרכב של האבא וללכת איתו כמובן לביתו. ועוד אחת, ואני באתי ואמרתי, ואני חושבת שהמודעות הזו, והיום אנשים באמת לא יודעים, כי אותו אחד שהילדים אצלו 24/7 כמעט, זאת האחריות המלאה שלו. אם זה מבחינת המחקר, ואם זה מבחינת המעשה, ואם זה בפועל, זו האחריות המלאה שלו. והיום בתי המשפט נוקטים אפילו בצעדים קיצוניים במקרים רבים מאוד. ואני אמרתי לו אותה אחת שאנחנו מדברים עליה, אמרתי לה, אני לא אתן יד. את רוצה לתת יד שיקחו את הילדים האלה, ואז הם יעבירו למשמורת מלאה של האבא, ואת תהיי בבעיה. והיום בתי המשפט אומרים לילד כזה, כי הוא ילד שאותו אחד שמנקר,
הוא פוגע, הוא רוצח את הילד. הוא רוצח את הילד במו ידיו. הוא משחית את הנפש שלו. כן, זה לא רק פוגע בקשר של ילד, כי אני תמיד אומרת באות, אמהות או גברים, אבל הוא שלי והוא שלי והוא שלי. לא, ולא משנה אם האבא הזה, הוא לפעמים גם יכול להיות גם נרקומן ברחוב, יכול להיות גם אסיר בבית סוהר. הוא יכול להיות אדם, זה האבא, איך אמר שופט אחד? זה האבא הכי טוב שיכול להיות לילד הזה. וזה האבא, אבל הוא לא מבלה איתם, אבל לא ג'ימבורי ולא דברים אחרים, גם אם הם ישבו מול המסך 8 שעות, זה האבא שלהם. וההליך הזה פוצע קשות את הילדים, ואנחנו רואים מקרים קשים מאוד של באמת ניכור של ההורה השני, שעומד בחוסר אונים. ואותו ילד, שזה הילד שלו, לא מוכן לראות אותו, אפילו לא באירוע משמח, אפילו לא כמו של בר מצווה, או שאנחנו רואים שהם הולכים אחד מול השני, ופשוט לא מישירים מבט. אני עשיתי הרצאה בלשכת עורכי הדין, ובעוד כמה מקומות, אמא, אבא, אני זקוק לשניכם. כי אמא, אבא, אני זקוק לשניכם. והם זועקים לזה, ובית המשפט לצערי. גם אם הם לא בקשר, זה מה שהם רוצים. ולצערי, במקרים באמת שזה מגיע לבתי המשפט, היום בתי המשפט באמת יד מאוד מאוד מאוד, שבאמת לא מבטרת, מבקשת הליכים זריזים מאוד של פקידת צעד, של בדיקות מסוימות, של הליכים באמת טיפוליים, כי הילדים האלה באמת זועקים לעזרה, ואז בתי המשפט, איך אומרים, קצת יותר מה שנקרא, ויש מקרים שאיך אומרים, נופלים כמובן בין הכיסאות. כן. אז מה הקו האדום שלך? שלא תיקחי. הקו האדום שלי... שלא תיקחי עם כל האהבה שלך ליטיגציה ולהתרוצץ הקו האדום שלי ששתי הנשים האלה, פשוט אמרתי לשתיהן, שתודה רבה, נפרדות דרכנו, אני לא מוכנה. כל הכבוד לך. וויתרתי גם על שכר הטרחה וגם על ההמשך ברגע שראיתי שהן אימהות שהן מנקרות, ואמרתי תודה רבה, אני מפסיקה לייצג אותן. במקרה אחד שהפסקתי, יצא פסק דין מאוד מפורסם במדינה, שהילדים באמת עברו בסופו של דבר. וואו. כן, למשמורת של האב. כי אני עוד פעם באה ואני אומרת, אנשים מגיעים לתהליך הזה עם עצמם, עם ההפרעת אישיות שלהם, עם האגו שלהם, עם החינוך שלהם, עם המקום הפגיע שלהם, ויש כאלה שאין אפילו מי שיצליח אפילו למתן אותם, גם אם הם אנשים עם תארים ומשכילים לכאורה, אין גבולות, ולפעמים, איך אומרים, ההרס הוא עד הסוף לגבי הנושא באמת של הילדים. אני לא מייצגת גברים או נשים שהם אלימים, או שהם פוגעים באמת בילדים, או בנשים שלהם, זה היה גם כשהייתי בתחום הפלילי. גם לא מגיעים אליי, כי הם כנראה גם שומעים, לא מוכנה באמת לייצג, וכן, יש מקרים שבהם אתה, כי בהתחלה לפעמים אתה לא מכיר את אותו לקוח או לקוחה, וכשאתה רואה שזה בניגוד באמת למה שאתה רוצה, למה שאתה מכוון, לאני מאמין, למה שנכון למשפחה, כי כל מקרה הוא ספציפי למשפחה המאוד מיוחדת, וברגע שאין גבולות, תודה רבה. נכון. ויש עורכי דין, הם הולכים ומוצאים את זה. נכון. אנחנו נצא עכשיו להפסקה, נקשיב לשיר שלנו, ואז נחזור ונדבר על צבאות. תודה.
חזרנו עם עורך הדין יעל ורד המקסימה בדיני משפחה, דיברנו כל מיני על גירושים, עכשיו אני רוצה שאנחנו נדבר קצת על צוואות. למה כדאי לעשות צוואה? כמובן שאני עורך הדין, אני יודעת, אבל באיזה גיל כדאי לעשות צוואה, ומה קורה עם הצוואות בפרק ב' של גרוש גרושה? אני אדבר על הנושא שהוא לכאורה, הכותרת היא לכאורה קצת מרתיעה ומפחידה אנשים, שבכלל גם נושא צוואות זה נושא של מאוד מאוד מרתיע, ועכשיו יש קצת איזשהו שינוי. באמת זה הנושא של תכנון המוות במשפחה. כן, כי אנחנו כל החיים שלנו עובדים במשימה של עשרות שנים, בשני דברים חשובים. אחד, באמת לבסס את עצמנו מבחינה כלכלית, ואנשים עובדים קשה וצוברים הון וצוברים רכוש, והם באמת עובדים קשה בשביל זה. מצד שני, אנחנו גם עובדים קשה בליצור משפחה, ולאט לאט במהלך השנים יש גם אנשים אחרים שבאים למשפחה, ויש קלות ויש חתנים, ויש את כל הזוגות וכל סוגי כמובן המשפחות, ואנחנו עובדים מי שבגיל, מה שנקרא יודע, שצריך לעבוד קשה לשמור על השלום המשפחתי, אבל האינטריגות, נכון שבכל משפחה יש את הסיפור שלה, אבל לשמור על מערכת היחסים הזו שבין האחים, בין האחיות, בין כל המשפחה ביחד, והרבה מאוד פעמים אנחנו מצליחים. ואז אנחנו עושים את הטעות הגדולה. ואתה רואה שבאמת משפחות שהיו משפחות, ולאחר המוות של ההורים, מגיעים לבתי המשפט למשפחה, אחים לא מדברים עם אחים, הכל יוצא החוצה, להקות של עורכי דין מכל הכיוונים, על מה? על באמת, ואז אין מערכת יחסים בין אחים, וכמובן גם כן, אני עכשיו בדיוק שבוע שעבר היה לי דיון בבית משפט למשפחה בקריית גת של 9 אחים, שההורים באמת עלו לארץ וניסו וגיבשו ויצרו ובנו משפחה לתפארת, אבל עובדה שעכשיו, איך אומרים, הכל כמובן מתפורר, ולכן באמת מאוד חשוב לתכנן את המוות. גם יש אנשים שיש להם חברות, יש להם עסקים, יש דברים אחרים. יש משפחות שבהם, דוגמה, יש ילדים עם צרכים מיוחדים. נכון שתמיד אנשים באים עם המוטו, ואני מאמין, מחלקים את הכל בצורה שווה, כי ככה זה אולי ישמור על מה שנקרא על השלום המשפחתי, אבל יש הרבה מאוד מקרים באמת שיש אחד שיש לו יותר, אחד שיש לו פחות. האם באמת זה נכון באמת? אז אם יש לי 4 דירות, אז לא מעניין אותי, כי החלטתי על העיקרון של אני מחלק את כל הדירות ל4, כל אחד יקבל רבע דירה, אז האם זה נכון יותר, הנושא של, ואז הם יהיו מעין חברת החזקה של כל אחד רבע דירה, ובסופו של דבר לא תישאר אפילו דירה אחת, כי כל אחד ירצה כמובן את חלקו. עניין גם כן באמת של תכנוני מס, ולכן זה באמת מהעקרונות האלה של שימור המשפחה, שימור הילדים, באמת שימור ההון המשפחתי, להשאיר אותו שימשך במשך הדורות, באמת לבוא לעורך דין שבאמת מומחה בתחום, ולשבת ולתכנן. כל צוואה היא באמת התפירה אישית לרצון של האדם. לרצון, בדרך כלל זה הרצון של בני הזוג, מה הם רוצים. כל שכן, כמו ששאלת אותי, במקרים באמת של זוגיות שנייה. כי בדרך כלל בזוגיות שנייה, כל צד יש לו גם את הילדים שלו, וכשהם באים באמת לצוואה, או הם באים להסכם ממון, אתה רואה מול העיניים, אמנם הזוג יושב על הכיסאות, אבל אתה רואה מול העיניים בעצם מי שלח אותם, ובאמת זה הילדים, ואתה צברת, וכל אחד צבר את זה כמובן לעצמו. זה תלוי גם כמה שנים אחר כך הולכים להיות ביחד, ובאמת אפשר באמת לבוא ולחשוב באמת מה אתה עושה עם הרכוש, עם הילדים שהם באים ממערכת הראשונה, מה קורה גם כן עם בן הזוג, האם ניתן באמת, איך אומרים, להשליך את אורך השנים של הנישואים, כי האם באמת עם אחד בזוגיות שנייה אחרי 30 שנה, כי יש זוגיות שנייה שגם נמשכת 30 שנה, גם מגיל 50 עד גיל 80, אז מה? אז אותו בן זוג עכשיו, אם הוא חי בדירה של בן זוג אחד, אז הוא ייזרק לרחוב. הרבה מאוד באמת מחשבות ובונים את הצוואה. הבעיה הגדולה ביותר, שכשלא כותבים צוואה מקצועית, כמו לדוגמה מקרה מאוד שהיה לי, שהוא היה מאוד מאוד קשה, כי הייתה אישה ערירית, והיא הייתה מעיר מסוימת בשרון, והיא כתבה צוואה שאת הבית שלה ברחוב, כתב לה עורך דין לפני עשרות שנים, את הבית שלה ברחוב כך וכך, היא מורישה לשתי אחייניות שלה, והיא גם רוצה, וגם את חשבון הבנק שברחוב כך וכך, סניף כך וכך, והיא רוצה שחצי ילך לאחייניות, וחצי ילך באמת למחלקה למוזיקה של אוניברסיטת תל אביב. במקרה האחייניות האלה היו לקוחות שלי, ואז הן מתקשרות אל, אומרות לי, יעל,
הדודה שלנו נפטרה, והנה הפלא ופלא, אנחנו מגלות צבא. אני מקבלת טלפון מאוניברסיטת תל אביב, במחלקה המשפטית. שלום, גברת נכבדה, אני אומרת, כן, את יודעת, אנחנו זוכים בחצי מהעיזבון. אמרתי, נכון, אבל יש בעיה בצבא, אין סעיף כללי, כי הדירה שהייתה ב-X מסוימת, היא מכרה, עברה לדרום לדיור מוגן, אז אין לי את אותה דירה. אותו חשבון הבנק שהיה מסוים, הוא כבר בעיר אחרת והוא לא קיים. אז מי שעושה את העבודה המקצועית, אנחנו יודעים שיש את סעיף הסל שאומר גם כל דבר אחר, אבל זה לא היה. ואז מי שבעצם ירש אותה זאת אחותה, ואני פשוט, האוניברסיטה לא יכלה לקבל כלום, כי מבחינה משפטית, הם לא יורשים, אבל ביקשתי באמת מהאחייניות לכבד את הרצון של הדודה, ובאמת, ותרמנו באמת לאוניברסיטת תל אביב. הבעיה הגדולה ביותר באמת בצבאות, ולצערי זה, איך אומרים, יש לנו פרנסה, מהעניין באמת, שאנשים לא יודעים שגם איך ההליך של הצבא, שהוא הליך שבו אדם, שבו הוא אמור לרשת אותך, אסור לו להיות, הנושא של מרמה, השפעה בלתי הוגנת, כן, יש אנשים שמנצלים את החולשות שלהם, את הגיל שלהם, את המצב המנטלי שלהם, וגורמים להם לכתוב צוואה מטעם, או צוואה למען, או צוואה שמדירים בה מישהו מהילדים, ואנחנו מגיעים במקרים כאלה באמת לבית המשפט. אז נכון, זכותו של הורה במקרים מסוימים, כן, להדיר את אותם ילדים, או את אותם אנשים שבסביבתו, ואנחנו באמת מגיעים למאבקים קשים. אלה מאבקים שהרבה מאוד פעמים יותר קשים מגירושים, כי גירושים מסתיימים. פה היחסים בין האחים, או בין, יש לי מקרה בבית משפט בחיפה, שבו אני מלווה שני ילדים, שמצד אחד הם הלקוחות שלי, ומצד שני האבא שמגיע עם עורך דין, כאשר המראות הם מאוד מראות קשים. תתארי לנו. את המקרה של הילדים המקרה זה שיש, איך אומרים, שהייתה שם איזה סבתא, שבאמת בחרה לא לתת לאותו אבא, שהוא היה הבן החורק שלה, וגם לא היו לילדים, והיא רצה לתת את הכל לילדים שלו, שהם בעצם היו הנכדים שלה. והיא הגיעה אליי למשרד, והיא אמרה לי, יעל, אני רוצה להוריש אך ורק לנכדים, ויש כמובן ממון ורכוש רב. והיא מספרת לי שהבן הזה, הוא היה הבן החורק שלה, לקח אותה בכוח באמת לעורך דין, והכריח אותה לעשות צוואה. וזה לא מה שהיא רצתה. אז באמת, כתבנו, היא הייתה קשירה, וכתבנו צוואה. כמובן שאם יש מקרים חריגים, שאני באמת מזהה שיש איזושהי בעיה אפילו קלה ביותר, בקשירות המנטלית, ביכולת שלך לדעת מה העיזבון שלך ומה אתה מצווה, אז אני מבקשת אישור, כמובן אישור רפואי. וכל עורכי דין היו כמוני וכמוני. ולכן... יש עורכי דין שמזהים וכשהיא נפטרה, והיא נפטרה בדיוק ביום שבת של 7 באוקטובר של המלחמה, ויש עכשיו באמת מאבק מאוד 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 קשה, והיא הייתה קשירה מנטלית וכולם יודעים, והמאבק קשה בבית המשפט של האבא של הבנים האלה, שלא מוכן כמובן לוותר, ולא מוכן לתת לילדים. כל אחד הגיש התנגדות לצבא? כן, כל אחד הגיש התנגדות, כאשר הצבא שלי זאת הצבא האחרונה, התקפה, הנכונה, ואנחנו רואים מאבק מאוד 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 לא פשוט, כי גם אמרה לי, תקשיב, אחד מהנכדים, הוא נשוי, יש לו בן זוג, ואני יודעת שהם יצטרכו להביא ילדים בפונדקאות, ויצטרכו הרבה כסף, ובאמת יש להם, והאבא הוא באמת עשיר כקורח, אבל אני למדתי כבר, שזה מי שרב על ענייני כספים, ובעיקר במאבקי ירושות, זה לאו דווקא שאין להם. זה אלה שיש להם ורוצים עוד. המקרה האחרון, כל מקרה מצליח להפתיע אותי מחדש. הילדים והאבא לא בקשר? לא. מאז האבא ניתק את הקשר עם הילדים, מרגע שהוא ידע שהם מבקשים את הקיום של הצוואה. ויש מקרים שהגיעה אליי גם בחורה בת 30. שרוצה עכשיו לתבוע את האבהות, והאבא בדיוק עכשיו נפטר, הוא היה איש מאוד מאוד מפורסם, וגם עכשיו לנסות גם בעצם לקבל גם חלק מהירושה שלו, אז ללוות תהליך שבן אדם עכשיו בגיל 30 אומר, עכשיו אני רוצה את הזהות שלי, איך אומרים באמת מי האבא שלי ושהוא האבא שלי, וגם את הזכות שלי כמובן לרשת, או סכסוכים, בעיקר זה סכסוכים בין אחים ואחיות, כי ההורים הולכים לעולמם. זה איכשהו תמיד מגיע למשפחה.
כל הסכסוכים האלה. ולכן אני באמת באה אומרת, ויש כאלה שהם באמת הורים שהם באים אליי, אם זה לכתוב צבא או ייפוי כוח מתמשך, כשיש סכסוך, בשביל זה אנחנו גם כן כמגשרים ומגשרי משפחה. לא רק בענייני גירושין, ולא רק בעניינים של רק אחרי המוות, אלא באמת יש בעיה במשפחה, יש מתחים במשפחה, מה עושים, איך מתנהגים. אפשר להגיע באמת למגשר משפחתי, ובאמת ביחד לתת לדברים להתעברר, מענה, אפשרויות של כמובן של פתרון, וזה הרבה מאוד פעמים, כי לדוגמה הגיעה אליי מישהי, שבאמת אישה מאוד עמידה ואמרה לי, את יודעת מה? בא לי להדיר את הבת שלי, את אחת מהבנות שלי. ואמרתי לה, אבל למה את רוצה להדיר אותה? אני לא עושה את זה, אבל למה את רוצה להדיר? אז היא אומרת לי, אני אספר לך את האמת, ואני אומרת לה, מה קרה? אז היא אומרת לי, היא כל הזמן מהירה לי, למה אני לא מזמינה לארוחות ערב בכלל? וכל החברות שלה בימי שישי או בחגים, הולכים להורים שלהם, ואז אמרתי לה, גברת נכבדה, הבת שלך באמירות האלה ובעקיצות האלה זועקת לאהבה, זועקת לתשומת לב, כי מה לעשות, זה הנוהג אצלנו, יהודים, והולכים בימי שישי, וגם הילדים הקטנים, הולכים לסבא, הולכים לסבתא. אז נכון, היא אישה נכה וקשה לה, ואז אמרתי לה, הכל פתיר. בואי תראי שאם אפשר לקנות היום אוכל מוכן, ואפשר לקנות חד פעמי, ותראי את הזעקה שלך, ומספיק שאפילו פעם בחודש תערכי אותה ואת שאר הבנות שלך, וביום ראשון, את לא חסר כסף, וביום ראשון תביאי גם מנקה. הכל פתיר, והיא חיבקה ונשקה, וכבר עברה שנה, והיא באמת לא מפסיקה להודות, וזה הוריד את כל המתח, את כל הלחץ במשפחה, ואתה יכול לדבר כמובן עם הצדדים, ולכן באמת אני מאמינה בעניין הזה באמת, של קודם כל להוציא באמת את הדברים, באמת אצל גורם שלישי. אתה בהליך של הגישור, אתה מדבר עם הצדדים, אתה מזהה אינטרסים, נכון שהרבה מאוד מהאינטרסים הם סותרים, אני לא אספר לך איך מתנהל הליך הגישור, כי את המומחית, ובאמת אתה מזהה את האינטרסים הסותרים, ואתה לאט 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 יכול כמובן לפרק אותם. אז אם זה במקרה של גירושים, הרבה פעמים לפעמים אתה לא מצליח בין בני הזוג, אז הרבה מאוד פעמים גם בין עורכי הדין זה יותר מצליח, כי עורך דין יכול מה שנקרא, אני אומרת, לאפס את הלקוח שלו. מה לגבי ייפוי כוח מתמשך? האם את ממליצה לעשות ייפוי כוח מתמשך על שם כל הילדים של אותו מייפה כוח? אני אומרת שגם בהזדמנות הזאת, בכלל שבאים לכל עניין, לצוואה במיוחד, ובאים הורים, אתה רואה, וגם כשאתה מדבר איתם על הייפוי כוח מתמשך, אתה רואה את כל הקונסטלציה המשפחתית. אתה רואה ואז אתה אומר על מי אתה סומך, לא סומך. ובדרך כלל אחד מההורים הוא המיופה כוח, כי אחד מבני הזוג הוא מכיר אחד את השני. כלומר, ברגעים שאותו אדם לא קשיר זמנית או קבוע, בן הזוג שלו שהוא קשיר, הוא יכול באמת לקבל את ההחלטות. אפשר להיעזר באמת בעוד ילד אחד מהמשפחה. יש כאלה שהולכים לקיצוניות השנייה. כלומר, במקום לרפא את התא המשפחתי, באים ואומרים, לא, יש לי 3-4 ילדים, אני רוצה שכולם יהיו מיופה הכוח, כולם יקבלו את ההחלטות. עכשיו, אנחנו יודעים, אפשרות, המקצועיות שלנו בייפוי כוח מתמשך הוא שאפשר ביחד ולחוד, מה שנקרא כמו חשבון בנק, ויש גם שכל החלטה תתקבל במשותף על ידי כולם. אנחנו יודעים שזה אי אפשר. הרי ממתי, כשיש 3-4 ילדים, כל החלטה לגבי ההורה, אם זה רכושית או אם זה רפואית, שהיא צריכה להתקבל פה אחד. אנחנו פותחים פה פתח לעוד פעם. במקום לרפא, אנחנו יוצרים פה פתח כמובן של ריבים. ולכן אנחנו באים ויושבים ודנים ורואים כל משפחה לגופה, מה באמת מתאים, מי מהמשפחה, מדברים עם כולם, ובאמת בחשיבות הזו, כי ראינו גם בשנה האחרונה, כי ייפוי כוח מתמשך, אנשים חושבים, זה רק לרגע שאני לא קשיר מנטלית. לא, זה גם לרגע שאני גם לא יכול לקבל החלטות, כי חטופים, לדוגמה, אם היה להם ייפוי כוח מתמשך, אותו אחד שיש לו רכוש, או שיש לו עסקים, או יש לו דברים אחרים כאלה, מישהו אחר כמובן יכול להיכנס בנעליו, וראינו שבשנייה אחת אנחנו הופכים להיות לא קשירים, זמנית, או באופן קבוע, ואני יודע שלא יצטרכו ללכת לבית המשפט, ואני כבר עכשיו, בכלל הייפוי כוח מתמשך בא ואומר, הגישה של לכבד את האוטונומיה של הפרט. עכשיו כשאני קשיר ואני בריא, אני קובע מי הם אותם אנשים שאני סומך עליהם,
כדי שיקבלו במקומי, ייכנסו במקומי ויקבלו את ההחלטות לגבי הטובות שאני רוצה. איכות החיים שלי בזמן שאני לא כשיר או שאני סיעודי. מה יעשה ברכוש שלי, איך זה ימומן, איך זה יישמר. וזה בניגוד באמת לרעה החולה שהיא עדיין קיימת, של האפוטרופסות, שזה כבר הליך משפטי ומורכב, ומביא להרבה מאוד כמובן מלחמות. ולכן באמת אני רואה שיש גם באמת איזשהו הד ציבורי, ובאמת באים הרבה מאוד אנשים, ובאים ואומרים, אני רוצה באמת לכתוב ייפוי כוח מתמשך. יש מסמך משפטי, ובנושא הזה גם אנשים לא יודעים, שיש גם את המסמך משפטי של הליך הבעת רצון, שהוא היה לפני כן, אבל הוא לא יותר במודעות של משפחות שהן חד-הוריות. מי יגדל את הילד אם חס וחלילה יקרה לי משהו? כי את זה למדנו מהסיפור הקשה והכואב של איתן, של הילד באיטליה, ששני ההורים שלו נספו בתאונה של הרכבל. ויש את הריב, איך אומרים, חוצי יבשות של אירופה בין הדודה לבין הסבים והסבתות פה. כי אם היה מסמך שבו ההורים באים וכותבים, אנחנו רוצים שאם חס וחלילה יקרה לנו משהו, זה אותו אדם שאנחנו סומכים עליו. הוא יהיה אפוטרופוס על הבן שלנו. ובאמת הרבה מאוד אנשים, וגם מהקהילה, והרבה מאוד אנשים באים אליי ואומרים, אני רוצה את המסמך, מסמך הבעת רצון, שבו אם אני לא אהיה או במוות, או לא כשיר, מי באמת יהיה אחראי על הילד או הילדה שלי, וזה פותר הרבה מאוד פעמים, כי בתי המשפט בסופו של דבר גם כן צריכים לכבד את הרצון שלי, ועל מי אני סומך כשאני חי, וזה פותר, ואז לא יהיו, מה שנקרא, את כל המאבקים הקשים שראינו באמת, וזה עדיין מתנהל בין מי יגדל את הילד הזה. וואו. טוב, הגענו לסיום. כל כך מהר. מסר לאומה. המסר שלי הוא לשמור על המשפחה. קודם כל לשמור על עצמכם במערכת הזוגית. לא ללכת לאיבוד, כי מגיעים אליי כשכבר הולכים לאיבוד. לשמור על עצמך, לשמור על הזוגיות. לא למהר לפרק. יש גם הרבה מאוד דרכים עד שמגיעים לזה. יש היום החשיבות באמת של אנשי המקצוע, לרתום אנשים לתהליך. לנסות באמת לעשות את הכל, כי הקלות גם לפעמים, נכון, לפעמים אנחנו שואלים מה קרה, איך יש עלייה באחוז המתגרשים, מאשר פעם, אבל היום יש מה שנקרא יותר עצמאות כלכלית. נשים עובדות, נשים עצמאיות, כי פעם אתה לא התגרשת, כי איך אני אחיה, איך אני אתקיים. אבל היום כמעט כל אישה, היא עובדת, היא עצמאית, היא מרוויחה יפה, היא אסרטיבית. ואז אנשים, איך אומרים, פחות השיקול הכלכלי ולא נשארים בנישואים. לפעמים אני גם מבינה, נכון, עם כל הצער וכל הכיף שהחיים הם מאוד ארוכים. ואנשים אומרים, אבל אני חי פעם אחת, ואני רוצה לחייך. וזאת הזכות שלי לחייך ולהיות מאושר. אז במקרה הזה אני אומרת, תעשו את זה במקום הכי מכבד אתכם ואת הילדים שלכם. מקסים. תודה רבה, עורכת דין יעל ורד. נהניתי מאוד שהתארחת אצלנו. ושיהיה לנו ערב שקט ונעים. כן, ושבאמת יחזרו, ויחזור כל חטוף וחטופה לאמא, לאבא שלו, למשפחה, לילדים שלו, לכולם, לכולם, לכולם. זאת המטרה והקיום באמת של עם ישראל. תודה, עופר. תודה לך. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, נשים יחסים נדל"ן, בהגשת עורכת הדין והמאמנת ורד שיינבום הוצמן, ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, לצפייה והאזנה באתר, בפייסבוק וביישומון. הרדיו החברתי הראשון.